נכונה כשאנחנו בזה. לא רק, אבל גם בתמהיל הנכון. בוקר טוב לך. איציק ברדה, מה העניינים? בסדר גמור. ואתה מביא לנו היום מסודות הרפואה הסינית? היום אני אביא לכם שוב... שהיא לא אלטרנטיבית בהכרח. נכון, כלומר אנחנו מדברים על... היום אנחנו בכלל מדברים על... בתחום הרפואה המשלימה יש לנו הרבה מאוד צמחי מרפא שמגיעים מהדור החדש. הדור החדש של צמחי המרפא הוא דור שמיוצר בתקן של תרופות לכל דבר. ולכן יש לנו באמת בדיקה של החומרים הפעילים בכל מוצר ומוצר. ואפשר להשתמש בו כמעט כל דבר מבחינת נושא, כמעט כמו תרופה. אנחנו היום מדברים על צמח שהוא למעשה שורש, שהוא צמח מאוד מיוחד. מה שמיוחד בשורש הזה זה שהוא גם נקרא מלך צמחי המרפא. השורש עצמו עוזר מאוד לטפל ולהתאושש מאחרי מחלות, אחרי ניתוחים ואפילו אחרי פגיעות ספורט. הוא נקרא ומכונה גם אימיוג'ינג RH2. אימיוג'ינג RH2 הוא למעשה שורש שגדל 7 שנים באדמה. רק לאחר 7 שנים באדמה שהוא סופג מהאדמה את כל הוויטמינים, את כל המינרלים ואת כל צמחי המרפא, למעשה הוא נכנס לעבודה ולוקחים ומפיקים ממנו את החומר שנקרא אימיוג'ינג RH2. ה-RH2 עצמו מופק מכל 100,000 קילוגרם של אותו שורש, מפיקים רק 1 קילוגרם של RH2. והוא עוזר מאוד מהר לנושא באמת של התאוששות לאחר מחלות, לאחר ניתוחים, לאחר פגיעות ספורט. איך הוא עוזר? הוא למעשה מחזק את המערכת החיסונית, הוא אפילו מעלה את כדוריות הדם הלבנות, ולפעמים נותנים אותו גם במצבים לאחר טיפול לכימותרפיה, שיש צורך באמת בהעלאה של כדוריות הדם הלבנות, אפשר להשתמש באימוג'ינג RH2, והוא מצטרף באמת לאותם סדרה של מוצרים של חברת שיג'ן שדיברנו עליה, שהם למעשה מיוצרים גם בתקן של תרופות וגם עובדים בצורה מאוד מהירה על הגוף. אפשר היום באמת ניתן להשיג את כל אותם צמחים באמת ברשתות הפארם, בבתי מרקחת, בבתי טבע, ואין צורך ללכת לקטוף אותם, הם פשוט מגיעים אלינו בצורה מאוד נוחה לשימוש בכמוסות כמו המוצר הזה שמגיע באמת בכמוסות. יש תופעות לוואי אגב? אין תופעות לוואי, ומוצרים באמת שמיוצרים על בסיס של צמחי מרפא, לרובם אין תופעות לוואי. חשוב באמת לידע גם את הרופא שמשתמשים בהם, כדי שאנחנו נוכל לראות תוצאות בצורה הרבה יותר טובה. מעניין. מעניין. ויש כבר תגובות של אנשים שהשתמשו בזה וחשוב? כן, המוצרים נמצאים כבר מאות שנים, כמו הפורמולה הזאת היא פורמולה של מאות שנים. האימיוג'ינג RH2 נמצאת ברפואה סינית כבר מעל 300 שנה, וישנם תגובות מצוינות של אנשים שלקחו את זה. בארץ המוצר נמצא כבר כחצי שנה, ובעולם, בארצות הברית הוא נמכר כבר עשרות שנים. אפשר לפתוח, זה מגיע ממש בכמוסה. והתוצאות הן תוצאות מאוד טובות. אנשים שלקחו את זה לגבי נושא של התאוששות, אפשר לתת את זה לאחר מחלת הנשיקה, אפשר לתת את זה לפיברומיאלגיה, שזה כאבים, הוא גם מסייע להפחתה של כאבים. אפשר באמת... התחושת הקלה היא מיידית או שלוקח זמן? התחושת הקלה היא די מיידית. אנחנו מדברים על תחושת הקלה מאוד קצרה מבחינת הנושא של צמחים אחרים. הנה, אני אפתח. אז בזמן שאתה פותח... אנחנו מקבלים את זה ותודה, וזה מוחזר אליך. ואני בזמן האחרון נחשפתי למשהו כזה ולאיזשהו משקה. גם כן טבעי לגמרי, זה עושה פלאים. אני לא עושה לו פרסומת כאן, אבל זה ממש עושה פלאים. ערק? הבנתי. משקה אורפטי ממש. אוקיי. ז'לוק אחד בבוקר. נחשפתי למשקה, כן.